פוד. מה אתה מדבר איתו?
Benny! Benny!
אין את החזירה, אתה חלוק.
Let's go.
ولا جنا كل الاكوان الله يخلي منه انت لا جنا ولا كذوب على Ah!
לך, לך! לא, אלה שלושה כשעובדים. הוא עושה חילום. סבבה, מי שמתמש לי איזה. לך, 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 לך. לך אחורה, בני, לך אחורה, בני. Thank you.
Go!
Thank you.
תומר, עזוב את זה. תומר, לאט, תן